שלום, אני בני פופקו, ואני רוצה לדבר היום על נגזרות של פונקציות מעריכיות ופונקציות לוגריתמיות. וספציפית על e בחזקת x ועל ln של x. אני רוצה קצת להזכיר עוד כמה מילים על הקבוע הזה המתמטי e. e זה מספר טרנסצנדנטי. טרנסצנדנטי. מילה מסובכת שאומרת שהוא לא רציונלי, כלומר e לא שווה, רגע, לא שווה, הוא לא שווה ל-n1 חלקי n2, כלומר לחלוקה של שלם אחד בשלם שני, זה נקרא מספר רציונלי, והוא לא רציונלי. e גם לא פתרון של משוואה פולינומית עם מקדמים שלמים, כלומר הוא לא שורש 2 למשל או משהו כזה. בקירוב e שווה ל-2.71828. מאיפה בכלל הגיע אלינו המספר הזה? אז קיימות כמה, האמת בהתחלה נפייר המציא את כל העניין הזה של לוגריתמים. הוא גילה לפני 400 שנה בערך שיטה חדשה לחישוב מספרים, לעשות סכומים במקום מכפלות, והפך ללהיט גדול לאלו שמתעסקים במספרים. והוא הזכיר את המספר, והוא הזכיר לוגריתמים שקשורים ל-E, אבל לא הזכיר את המספר עצמו. בערך 60-70 שנה אחר כך ברנולי ב-1687, ברנולי חיפש בעיה, פתרון לבעיה של ריבית. אם אני נגיד נותן למישהו הלוואה ואני אומר לו תחזיר לי ב-100% ריבית, כלומר בעוד שנה תחזיר לי פי 2 ממה שנתת, אז אני אקבל פי 2. ואז מתעוררת השאלה, אולי במקום שיחזיר לי אחרי שנה, אולי שיחלק את זה לשני חלקים, יחזיר לי חצי אחרי שנה, חצי שנה ועוד חצי אחרי עוד חצי. אולי לחלק לשני מסע תשלומים. קיצור, אפשר לראות שכמה שעושים יותר תשלומים, אני יכול לקבל יותר כסף, אבל זה מגיע לגבול מסוים. מהבעיה הזאת של הריבית נוצרה הסדרה הזאת, 1 ועוד 1 חלקי n, כל זה בחזקת n, ולמה שואפת הסדרה כש-n שואף לאינסוף, ומסתבר שהסדרה הזאת אפשר לנסות, תנסו את המספרים האלו, ותראו שזה מתכנס למספר e, שזה בערך 2.71828, והספרות פה ממשיכות. אז זה כמה מילים על המספר e. דרך אגב, יש כל מיני צורות שאפשר לצייר שקשורות למספר הזה. יש כאן איזושהי ספירלה מיוחדת, עקומה לוגריתמית. ברנולי כל כך הוקסם מהמספר המיוחד הזה e ומהתכונות שלו, שהוא ציווה לחות על המצבה שלו את העקומה הלוגריתמית שמבוססת על המספר e, והיא נראית כמו קונחייה של שבלול בציור הזה. זה סתם כמה אנקדוטות על המספר e. עכשיו, אנחנו בהוכחות שאני אוכיח תכף, אני אתבסס על ההגדרה שלי בצורה קצת שונה מלמעלה. במקום להגיד סכום כש-n שואף לאינסוף, 1 ועוד 1 חלקי n, כל זה בחזקת n, אני אקח את המספר, את h, ואני אגדיר את h שהוא שווה 1 חלקי n. ואז במקום הגבול כש-n שואף לאינסוף, אני לוקח את הגבול כש-h שואף ל-0. כי כש-n שואף לאינסוף, h שואף ל-0. ובמקום 1 חלקי n אני שם פה h, ובמקום חזקת n אני שם חזקת 1 חלקי h. כלומר, הנוסחה הזאת היא ממש כמו הנוסחה למעלה, כי אני החלפתי את 1 חלקי n ב-h. אוקיי, אז זה כמה מילים על המספר e. עכשיו אני רוצה להוכיח מה זו הנגזרת של ln של x. ל-ln של x, ln זה log לפי בסיס e, אוקיי? לוג לפי בסיס e של x זה שווה ln של x, ככה קוראים לזה ln של x. ויש פה משהו מאוד מיוחד, הנגזרת, כלומר השיפוע של הפונקציה הזאת ln של x מתנהג כמו הפונקציה 1 חלקי x. ופה רואים דוגמה, רואים פה הדגמה בציור הזה. הגרף הכחול זה הגרף של ln של x. למשל, ln של 1 שווה ל-0. ואנחנו רואים פה שהגרף הכחול ב-1 הוא שווה ל-0. השיפוע, למשל ב-1, השיפוע כאן, אם נחשב אותו נראה שהוא שווה ל-1. והגרף האדום זה הגרף של הנגזרת של הגרף הכחול. כלומר, אני רואה שבנקודה x שווה 1, הגרף האדום, הגובה שלו שווה ל-1. כלומר, הגובה של הגרף האדום שווה לשיפוע של הגרף הכחול, אוקיי?
הפונקציה 1 חלקי x, הגובה שלה בכל מקום מראה את השיפוע, את עוצמת השיפוע של הפונקציה ln x. אנחנו רואים שהשיפוע הולך ונעשה יותר ויותר מתון, יותר ויותר חלש, באמת רואים שהפונקציה 1 חלקי x יורדת למספר חיובי, נשארת חיובית, אבל הולך ונעשה יותר ויותר קטן. ב-x קטן מאחד, ככל שיורדים, הפונקציה נעשית יותר ויותר תלולה, ורואים באמת שהנגזרת, הקרב האדום, הולך ונעשה יותר ויותר גבוה. איך אנחנו יודעים שהנגזרת של ln x שווה ל-1 חלקי x? טוב, קודם כל כי אני אומר את זה, אבל איך יודעים שזה נכון? מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להוכיח את זה. תראו, הנגזרת של ln של x זה בעצם הגבול כשדלתא x שואף לאפס של ln של x ועוד דלתא x פחות ln של x חלקי דלתא x. אוקיי? זה הגדרה של נגזרת. פשוט במקום h בנוסחות קודמות השתמשתי בדלתא x. עכשיו, מה זה ln פחות ln? לפי חוקים של ln, ln של a פחות ln של b זה שווה ללן של a חלקי b, אוקיי? אז אני את המונה הזה מחליף בלן של x ועוד דלתא x חלקי x. את שני הדברים האלו לקחתי לכאן ועשיתי אותם מנה, לן של מנה. ואת הדלתא x שמתי פה 1 חלקי דלתא x. בשלב הבא, אני פשוט במקום x ועוד דלתא x חלקי x, אני כותב x חלקי x זה 1 ועוד דלתא x חלקי x. בשלב הבא אני מגדיר h שהוא שווה לדלתא x חלקי x. ואז במקום דלתא x חלקי x אני כותב פה h. עכשיו, במקום 1 חלקי דלתא x, אם h שווה דלתא x חלקי x, אני יכול לחלק בדלתא x וגם פסיק וגם לחלק ב-h. אז אני מקבל 1 חלקי דלתא x שווה 1 חלקי h כפול 1 חלקי x. אוקיי? אז במקום 1 חלקי דלתא x כאן, אני כותב 1 חלקי h כפול 1 חלקי x כאן. עכשיו במקום, מכיוון ש-h מוגדר, הגדרתי אותו, מוגדר זה ככה, מוגדר, שווה עם משולש, מוגדר כדלתא x חלקי x, כשדלתא x שואף ל-0, גם h עבור x קבוע שואף ל-0. אז החלפתי במקום לימיט של דלתא x, לימיט של h שואף ל-0. עכשיו, את ה-1 חלקי x הוא לא קשור לגבול של h שואף ל-0, אז את ה-1 חלקי x אני מוציא החוצה מחוץ ללימיט, ואת ה-1 חלקי h אני מעביר אותו לחזקה. כי יש חוק שאומר ln של a כפול b, או לוג, לא חשוב, שווה ללן, סליחה, רק רגע אחד, רק רגע. סליחה. החוק אומר כזה דבר. A כפול לן של B שווה ללן של B בחזקת A, אוקיי? אם יש לי משהו כפול ln, אז המשהו הזה הופך להיות בחזקה. אז אם יש לי 1 חלקי h כפול ln של 1 ועוד h, זה הופך להיות ln של 1 ועוד h בחזקת 1 חלקי h. העברתי את ה-1 חלקי h לחזקה, לפי הכלל הזה. אוקיי. עכשיו, במקום להגיד גבול כש-h שואף ל-0 של ln של משהו, אני יכול גם את ה-ln להוציא חוצה מהגבול. אני יכול להגיד, זה שווה בעצם ל-ln של הגבול כש-h שואף ל-0 של 1 ועוד h בחזקת 1 חלקי h. עכשיו אם אנחנו זוכרים מקודם, מה הייתה ההגדרה של e? ההגדרה של e בסיפור שסיפרתי קודם. e מוגדר גבול כש-h שואף ל-0, 1 ועוד h בחזקת 1 חלקי h. כלומר, כאן, כתוב לי פה בעצם, e. הגבול h שואף ל-0 של 1 ועוד h בחזקת 1 חלקי h זה e. אז כתוב לי 1 חלקי x כפול ln של e. עכשיו מה זה ln של e? e בחזקת מה שווה ל-e? e בחזקת 1. אז ln של e שווה ל-1. אז 1 חלקי x כפול ln של e שווה 1 חלקי x. ולהזכיר לכם איפה התחלנו? מה הנגזרת של ln של x? ואנחנו רואים שהנגזרת של ln של x שווה 1 חלקי x.
הוכחתי את המשפט שאמרתי כאן למעלה. הנגזרת של לן של x שווה 1 חלקי x. עד כאן בינתיים, ובשיעור הבא אני אמשיך עם הפרק הזה של נגזרות של לן ושל e בחזקת x. להתראות.